פינת החלון האחורי, פינתו של חוקר המוסיקה דודי פטימר, אתמול, ממש, בשעה הזו, במסגרת חגיגות ה-40 לרשת ג', נזכרנו בתוכנית קצת אחרת. אז כולם יודעים שקצת אחרת היה גם שם של שלישייה שפעלה באמצע שנות ה-70, שלמה גרוניך, שלמה עידו ושם טוב לוי. דודי פטימר רוצה להשמיע לנו קטע בהחלט נדיר של הלהקה. שלום וערב טוב לך, דודי. ערב טוב, דני. כן, מה שהתחלת להגיד, שלישה קצת אחרת הייתה שלישייה פורצת דרך של רוק מתקדם, אתה יודע, בתקופה שזה היה קצת חדשני בישראל. ומה שאני רוצה להשמיע זה למעשה הופעה חד פעמית של הלהקה, השלישייה הזאת בקיבוץ גניגר, שנערכה ב-15/3/1975, יש תאריך מדויק, וזה מופע מיוחד כי הוא בוצע בחלקו הראשון עם שירי האלבום של השלישייה, ובחלקו השני היו שירי ביטלס. השלישייה אהבה מאוד את הביטלס, אפילו הקליטה לה שיר ביסלט, שיר כאילו מחווה, ולמעשה הם שרו השלישייה את שירי הביטלס האהובים, בעיקר התקופה הפסיכודלית של זה, ולמעשה ההופעה הזאת לא תועדה, כאילו לא תועדה באופן רשמי הכוונה, לא מסחרי ולא ברדיו, כי בדרך כלל הרדיו היה מתעד בזמנו, ואני רוצה להשמיע את הקטע של ביקוז, שזה של הביטלס מאלבום אבי רוד, 99. אז אנחנו את זה נשמע. תודה. תודה לך, חוקר המוסיקה דודי פטימר, שהשארת אותנו. ערב טוב. ערב טוב. להקת קצת אחרת בשיר Because.